אלינו ושומעים אותנו ברוסית, דרך תוכנית אשכולות. אנחנו במפגש השני בסדרה ארץ חפר, שיחות עומק על ארכיאולוגיה ארץ ישראלית. האמת היא שאנחנו לא רק במפגש השני בסדרה, אלא אנחנו במפגש שני מתוך 2 שמוקדשים לפסח ולשאלה החשובה, יציאת מצרים הייתה או לא הייתה? השאלה הזאת היא שאלה מאוד מאוד חשובה, במיוחד בשבילנו, היא לא רק שאלה אקדמית או תיאורטית, בשבילנו, מי שחיים בארץ התנ"ך, מדברים את שפת התנ"ך, וכמעט דורכים באופן יומיומי על ממצאים ארכיאולוגיים שחלקם מתקופת התנ"ך, זאת ממש שאלה קיומית. והשאלה הקיומית היא שאלה שמלווה אותנו ביום יום שלנו פה, בכל יום, בכל רגע ודמה שאנחנו נפגשים בו, אבל היא נעשית עוד יותר קיומית, בעיקר בתקופה שלנו, שבוע לפני הערב שבו אנחנו נסף ביחד עם המשפחה שלנו, עם החברים שלנו, ונציין את האירוע המכונן של התרבות שלנו, יציאת מצרים. הבעיה היא שהתשובה לשאלה הקיומית הזאת היא מאוד שנויה במחלוקת. במפגש הקודם פגשנו את פרופסור ישראל פינקלשטיין, שמאוד עודד את כולנו להשתחרר מהתפיסה שרואה בתנ"ך יצירה הוליסטית וכרונולוגית, ובעצם לפתוח את הראש ולהבין שיציאת מצרים לא באמת קרתה ברמה ההיסטורית. לפי התפיסה שלו, סיפור יציאת מצרים מהדהד סיפור מצרי עתיק על גירוש אחיקסוס ממצרים לכנען, ועקבנו ביחד איתו, לשיטתו, על איך הסיפור הזה התגלגל ממצרים צפונה לממלכת ישראל הצפונית, בחזרה דרומה לממלכת יהודה, ושם הוא התקבע בתוך הקאנון של התנ"ך שנחתם או נקבע לפי תפיסתו במאה השביעית לפני הספירה. אם לא השתתפתם במפגש הזה, אני מאוד ממליצה להיכנס לאתר של בית אביחי ולצפות בו, הוא היה מרתק. אבל הערב, שימו בצד את כל מה ששמעתם בפעם הקודמת, בין אם הסכמתם עם פרופסור פינקלשטיין ובין אם הוא נורא עצבן אתכם, הערב אנחנו נשמע עמדה אחרת לגמרי. אני רוצה ושמחה לארח כאן הערב את פרופסור יהושע ברמן מהפקולטה, המחלקה לתנ"ך בבר אילן. פרופסור ברמן הוא חוקר מקרא, חוקר הפילוסופיה של המזרח הקדום והתהוות התורה, ואנחנו נשמע ממנו היום נקודת מבט, אני חושבת, ב-180 מעלות הפוכה מהעמדה ששמענו בפעם הקודמת. ערב טוב, פרופסור ברמן. אפרת, ערב טוב, ערב טוב לכל הצופים. אז תראה, אנחנו נצלול לעניין עצמו, לשאלה עצמה, ומה שאנחנו נעשה זה אנחנו לא ניקח את מה שדיברנו עם פרופסור פינקלשטיין במפגש הקודם וננסה לענות לו, אלא אנחנו נדבר על התפיסה הפוזיטיבית שאתה מחזיק בה, שתכף אנחנו נשמע אותה ככה לעומק, אבל קודם צריך להוריד בכל זאת מהשולחן כמה דברים לפני שאנחנו מתחילים. יש 2 טיעונים מרכזיים של העמדות השונות שטוענות שיציאת מצרים לא באמת קרתה, ואנחנו ננסה, או אתה תנסה בעיקר, להדוף אותם ככה בכלילות, לפני שניכנס לעומק של הטיעון הפוזיטיבי שלך. אז בואו נתחיל עם הטיעון הראשון, שאני חושבת שבעצם אומר בואו נדבר על עם שכתוב בתורה עם שלם, במספרים אסטרונומיים, 60 ריבו, נכון? יוצאים ממצרים. 60 ריבו זה גברים. גברים. כן, בגיל צבא. בגיל צבא. כך שזה 2 מיליון, 3 מיליון אנשים. אז אתה אומר שבעצם 60 ריבו זה בכלל משקף מספר אמיתי של כן. למעלה מ2 מיליון או 3 כן, מיליון? כן. לא יכול להיות. נכון. שעם כזה עבר ממקום למקום, ולא הותיר אחריו שום דבר בשטח, ואין לזה שום תיעוד בשום מקום, זה הטיעון. כן, כן. המספרים הם באמת שאלה מאוד מאוד חשובה. אני רוצה לומר שכבר יש לנו אינדיקציות מתוך התורה עצמה, שהתורה לא בטוח שהיא מתייחסת למספרים האלה בצורה כמותית, סטטיסטית, כפי שאנחנו מתייחסים היום. אתן כמה דוגמאות. כמה כהנים היו במדבר? כהנים היו אחראים על כל עבודת המשכן והקורבנות. היו אולי, הרי זה בני אהרון, ואולי הנכדים של אהרון, אז כמה זה בסך הכל? אולי איזה 15, 20 איש? זה יכול לשרת עם שלם של 2 מיליון אנשים? זה לא נראה. התורה אומרת שהגיעו למקום בשם אלימה, מיד אחרי קריאת ים סוף, ושם אומרת התורה, היה כמעט נס, היה שם 12 מעיינות מים ו70 תמרים. אז 70 תמרים, אם יש למעלה מ2 מיליון,
3 מיליון אנשים, זה כמו 30,000 איש. על עץ תמר. על עץ תמר. ואת לא רואה שהתורה אומרת, את מבינה איזה נס היה עם העצים האלה? לא, הוא אומר את זה סתם, כן? או הבכורות, כן? אם יש 60 ריבוא, ויש מספרים אחרים שמתייחסים למספר הבכורות, יוצא שכל אישה ילדה 60 ילדים. זה ילודה. טוב, זה מופרך. העם היהודי ידוע, כן? שהוא היום, כן? ברוך השם, כן? יש לנו ילודה מאוד מאוד חיובית, אבל לא במידות האלה, כן? כך שכבר יש, וגם התורה אומרת בשני מקומות שאנחנו עם קטן. אם אנחנו עם קטן מול 7 עמים שיש בארץ, אז 3 מיליון זה לא עם קטן. כן, בדיוק. אז מה עושים עם המספר הזה? אז אני חושב שזה מאוד חשוב, ככלל, הדרך שאני מתייחס לכתבי הקודש, זה שאנחנו צריכים להבין אותם תמיד על הרקע שלהם של מזרח תיכון קדום. ואולי אם זה נשמע מחקרית, ואכן גישה מחקרית, זה גם כן גישה יהודית, אני אגיד בקצה המזלג. הרמב"ם התייחס במורה נבוכים להרבה מאוד פסוקים, והרבה מאוד סוגיות מהפרספקטיבה הזאת שצריך להבין אותם בפרספקטיבה של מזרח תיכון קדום. אני רוצה לתת דוגמה, אחת מיני רבות, איפה שאנחנו רואים בתנ"ך מספרים, ואפשר לראות בבירור שהם סימבוליים והם מבעים של משמעות. בואו נראה דוגמה אחת. אוקיי. מה שאני הולך להראות עכשיו, זה לא חידוש שלי, זה של ידידי, דוקטור נריה קליין, במחלקה שלנו בבר אילן. דוקטור קליין חקר את ספר דברי הימים, הרשימות הלכאורה משעממות שם, וגילה דברים מדהימים. יש עוד צרות בתוך הרשימות, לנו הן נראות בלתי נגמרות ומשעממות, אבל יש אנשים שמוצאים שם עוד צרות. כל פסוק זה עולם ומלואו, אני רוצה להביא פנינה אחת ממחקריו. אז הוא מצביע לדבר הבא, שהכתוב אומר, אם אתה מונה יחד את כל הצבאות של המלך יהושפט, מלך יהודה, אתה מגיע למספר שמופיע לנו על המצג, 1,160,000. זה המון. כל המערך של צה"ל יחד היום, כולל גיוס המילואים, לא היה מגיע, אני חושב, למספר שכזה. זה מספר אדיר, אוקיי? אז אתה שואל את עצמך, רגע, המספר הזה הוא אמיתי, הוא כמותי? לא היה כתוב שיהיו לו 1,000,000 כאלה. אוקיי, בסדר, גם לי יש 1,000,000 זה ואחר. כן, זה כאילו סוג של ביטוי. כן, אבל 1,160,000, לכאורה, כתוב מתייחס ברצינות למספר. העלה דוקטור קליין את הדבר הבא, הוא אמר, בואו נסתכל לפני יהושפט, יש את המלכי יהודה שקדמו לו, כן? הראשון זה רחבעם, בנו של שלמה המלך. לא רשום שהיו לו 180,000 חיילים. אחר כך היורש שלו, אביה, היו לו 400,000. והיורש שלו, עשה, שהוא אביו של יהושפט, היו לו 580,000. עכשיו, הכתוב אומר שעשה היה מלך טוב, דבר שלא כל כך כתוב על שניים שקדמו, ויהושפט היה עוד יותר טוב. אומר דוקטור קליין, זה מתבטא במספרים האלה, כי אנחנו רואים פה שסך של חייליו של עשה, זה בדיוק כולל את כל אלה שקדמו לו, 580,000. ויהושפט הוא עוד יותר טוב, הוא כולל את כל אלה, הוא בדיוק פי 2 של האבא שלו. רואים את זה, זה כתוב בפרק, זה חייב להיות, זה מסביר. סיימנו את הסוגיה, אוקיי? אז כאן אני מבין שהמספרים הם מבעים של משמעות וסימבוליות. ואם זה כך פה, אז זה יכול להיות גם במקרים אחרים. עכשיו, יש לי לעצמי תיאוריות, מה זה ה-60 ריבוא, מה זה המספרים של השבטים השונים, לא זה מה שחשוב לי פה. די יש לי דוגמה כזו, לומר, הנה, ברגע שאני רואה מספרים, אני כאדם מודרני, זה מדליק אצלי נורה, כן? תיזהר מהמשקפיים האנכרוניסטיות שלך. שאתה מסתכל על מספר ואתה מודד אותו כאילו זה הנסדק, כן, או הבורסה, כן? המספר הוא מדויק, הוא כמותי וסטטיסטי. תראה, זה נורא מעניין, אני חושבת שאפשר אולי אפילו מפגש שלם לדבר על הסוגיה של מספרים בתנ"ך או בתורה בכלל, כי יש פרשות שהן מוקדשות לזה, אתה יודע, המפקד של בני לוי והמפקד הזה והמפקד ההוא, שאם יורדים לרזולוציות כל כך גבוהות ולא מדובר במספרים אמיתיים, השאלה היא מה המשמעות של זה, מה כן רוצים לבטא. אז בכל מקרה לגופו, אבל אני חושב שזו דוגמה מאלפת מאוד, ואני אומר כשאנשים אומרים, ה-60 ריבוא שהזכרנו, זה, הנה, אפילו ברמן מודה, כן, שזה לא אמיתי. אז אם כן, אז מה יש לנו בתורה? זה פייק ניוז, כן? אז אני אומר, לא, התורה בעצמה לא רצתה שנתייחס למספר הזה,
כמשהו סטטיסטי כמותי, כן? המספר הוא לא רק מספר, אתה אומר, גם למספר יש משמעות רעיונית של תוכן. בעיקר, ברוב המספרים, אני חושב, הגדולים. אני אומר לאנשים שאומרים, זה, אז כנראה שזה פייק ניוז. אני אומר, לא, אתה פייק ג'וז, כן? אתה צריך לדעת מה מצפה ממך התורה כקורא של הטקסט הזה. אוקיי, אז בעצם מה שאתה מנסה להגיד זה, כנראה שהמספר היה הרבה יותר קטן. כן. ואולי אפילו מבחינה מספרית, היסטורית, היה מדובר במספר זניח אפילו. כן. היה מאוד מאוד קטן, שמה שעבר עליו לא נרשם בתולדות האומות והארכיאולוגיה של המזרח הקדום. כן. ושוב, אנחנו צריכים להשתחרר, אבל זה חייב להיות, כי זה אחרת זה לא אמיתי. לא, ממש לא. וזה בעצם מוביל אותי כמעט באופן ישיר לשאלה הבאה שאתה אומר, לטיעון השני נגד אלה שטוענים שיציאת מצרים לא קרתה, שהם אומרים, לא יכול להיות שכזה דבר קרה, דבר דרמטי, משמעותי, ולא הותיר את רישומו, לא בשטח, אלא תראה, אנחנו יודעים שהמצרים היו גרפומנים כאלה, הם כתבו, יש הרבה פפירוסים, והם תיעדו את עצמם למוות, ואיך יכול להיות שקרה כזה אירוע משמעותי בתולדות מצרים, והם לא מתייחסים אליו? כן, כן. בואו ניישר קו, נשים על השולחן במה מדובר פה. השם ישראל לא מופיע בכל הכתובות מצרים, השם עברים לא מופיע, השם משה לא מופיע, מכות שאפשר להגיד... גם שמשה אומרים שזה סוג של שם מצרי אפילו. כן, אולי זה נגזר מאיזו מילה במצרית, אבל דמות, כן, שהראש של כל קבוצה, כלשהי אין, נדה, אין. אוקיי, וזה באמת, אז איך זה יכול להיות? אז אני אומר את הדבר הבא, שוב פעם, אנחנו צריכים לראות את הממצאים לא מהפרספקטיבה העיניים שלנו כאנשים מודרניים, אלא מה סוג החומר הזה שהמצרים כתבו. הם לא כתבו היסטוריה לטובתי ולטובתך, כן? כהיסטוריונים. הרישומים שיש להם על מה שקרה, הייתי אומר, זה יותר דוחות לאלים על פועלם של המלכים. אז רק להמחיש את העניין, תנסה לחשוב, יש לך משרד למלא, כן? במשרד שלך. Okay? ואת שלחת קול קורא ואת מקבלת ערימה, כן, של קורות חיים, את עוברת על כל הערימה, ואת רואה שם, זה אנשים מחוננים, בעלי איכות, אפילו אחד מהם מעולם לא פוטר מעבודתו, כי לא ראיתי שכתוב. והתכונות הרעות שלהם זה שהם רק פרפקציוניסטים. בוודאי, אז גם המלכים, כן, גם הפרעונים, כשהם דיווחו לאל, הם לא דיווחו על התפוסות שלהם. Okay? ובוודאי לא על כך שהיה מרד של עבדים. אפילו זה שלא כתוב עברים או ישראל, כן? גם בארצות הברית, העבדים שלהם לפני מלחמת האזרחים שם, במאה ה-19, הם לא ידעו, העבד הזה, זה האלה מקמרון, ואלה מנגריה. לא, היה להם איזו מילת גנאי, כולל את כל העבדים שלהם, וגם למצרים היה ככה. Okay? כן, אולי זה לא צריך להפתיע אותנו שחלק מהדברים האלה אינם מופיעים. אבל כל זה כאמור זה רק הודף, כן, את חלק מהטענות. זה לא מוכיח כלום נכון, זה לא מדובר בהוכחה פוזיטיבית, אלא בעיקר בטיעונים נגד אלה שטוענים שזה לא קרה. אז באמת, אנחנו פה כבר כמה דקות מדברים כמגיבים. אז הגיע הזמן לתת כבוד לטיעונים המרכזיים שיושבים בבסיס השיטה שלך, שצריך להגיד, בוא נגיד אותה כבר עכשיו. אתה חושב שבהחלט, אני לא יודעת איך להגדיר את זה, ייתכן, או אפילו בסבירות גבוהה, שהסיפור הזה כן קרה, מבחינה היסטורית. כן, כן. כן? אז למה? על סמך מה אתה אומר את הדבר הזה? אני רוצה לפתוח, אפרת, עם משהו פנינה שנוכל כולנו להביא לשולחן הסדר, אוקיי? זה יעשה וואו לכל מי שנמצא יחד איתך בליל הסדר, אוקיי? יש ביטוי שחוזר על עצמו בהגדה, כי היא חוזרת על עצמה בתורה, פעם אחר פעם, שהאל או השם הוציא אותנו ממצרים ביד חזקה ובזרוע נטויה. עכשיו, הביטוי הזה מאוד מעניין, כי בתורה אולי היינו מצפים, ובתנ"ך בכלל, היינו אולי מצפים שכל אימת שבורא עולם עושה ניסים ונפלאות עבור ישראל, שכתוב ויגיד, הנה, עוד פעם, כן, עשה האל בידו החזקה ובזרוע נטויה. אלא שמסתבר שהשימוש בביטוי הזה הוא כמעט אקסקלוסיבי לסיפורי יציאת מצרים בלבד. ולא בכדי. כי כאשר אנחנו פותחים את הכתובות המצריות האלה, הביוגרפיות, אנחנו רואים שם שבמיוחד בתקופה של מה שהמסורת אומרת, זה תקופת השעבוד מצרים, שזה בעצם מקביל למה שמכנים
הממלכה החדשה המצרית, בערך 1500 עד 1900, עד 1200 לפני הספירה, כל מה שתועד על הפרעונים מאותה תקופה, כל דבר גדול שעושה הפרעה, הוא עושה בידו החזקה ובזרוע נטויה. הפרעה כבש את הלובים ביד חזקה ובזרוע נטויה. הפרעה יצא לצוד ציד, כן? והוא הוריד 120 פילים, כך כתוב באיזשהו מקום, ביד חזקה, כן? יום אחד הוא הלך ולמר גדולותיו, גילה יהלום גדול ככדור, כן? והוא הרים אותו בזרועו הנטויה, וכן הלאה וכן הלאה. אז אנחנו מגלים שהתורה בעצם משתמשת בשפה, בתעמולה של הפרעונים. זאת היא דוגמה למופת, למה שמכנים בסוציולוגיה ניכוס תרבותי. כאשר יש מיעוט מדוכא, כן? דרך אחת שהוא מעמיד איזשהו מגננה תרבותית, מורלית, זה שהוא גונב את התעמולה של המדכא, והוא משתמש לטובתו הוא כדי קצת ללעוג על הגורם המדכא. אם זה נשמע לנו רחוק אפרת, לא היא. ראינו דוגמה מצוינת של הדבר הזה ממש במקומותינו כאן בארץ הקודש לפני בערך 6-7 שנים. בזמן צוק איתן. בזמן צוק איתן החמאס הוציא סרטון, וידאו, בשפה העברית. לתעמולה נגד העורף הישראלי, להוריד לנו את המורל, כן? עם איזה ג'ינגו ערבי מיליטנטי כזה, עם צילומים של הפייטרים שלהם במנהרות, יוצאים מהמנהרות, יורים לכל עבר, יפה. הג'ינגו הזה קראו לו קום עשי פיגועים, כן? קום עשי פיגועים. מה עשו בארץ כשזה יצא? זה הפך להיות להיט פה. כן. אנשים העלו ליוטיוב, כן? כל מיני גרסאות שונות של קום עשי פיגועים. אחד ברגעי, אחד בג'אז, אחד בסנטר. טוב, פה קשה לדעת מי לועג למי, הם לועגים לנו, אנחנו לועגים להם, אתה אומר, זה מערכת יחסים של כובש נכבש, מדכא מדוכא. אבל לא, כלומר, לא נתנו להם, אימצנו, כן, את התעמולה שלהם. אני נוכחתי בחתונה, הוציאו חתן וכלה לרצפת הריקודים, והקהל בצורה ספונטנית שר קום עשי פיגועים. זה ניכוס תרבותי. אוקיי, אז אם אני חוזרת רגע להתייחסות, תראה, אני אנסה להגיד מה אתה בעצם עושה פה מתודולוגית, על מה מתבסס הטיעון, ההוכחה שלך מבחינה מתודולוגית. היא בעצם אומרת... זו לא הוכחה, זה רק הקדמה. לא, זה רק דוגמה, ברור. כן, אני לוקחת את הדוגמה הזאת ואני מנסה ללמוד ממנה. מה שאתה בעצם רוצה להגיד, זה שבמקום לחפש בתולדות מצרים הוכחות לסיפור יציאת מצרים, אנחנו צריכים לחפש בתולדותינו הוכחות לדברים אמיתיים שאנחנו יודעים שקרו במצרים באותה תקופה. בדיוק, כן? כל אלה שטוענים, חיפשנו במצרים, לא מצאנו, כי הם מחפשים ממש בכיוון... במקום הלא נכון. הלא נכון, הם צריכים לחפש אחורנית. מה אנחנו יודעים על מצרים, ומוצאים בתוך התורה. אוקיי, אז אתה נותן את הדוגמה הזאת, של בתורה... בינתיים רק ביטוי אחד. נכון, אז בוא נרחיב אותה. מה עוד, איך עוד אתה יכול ללמוד מהסיפור, מכל מה שאנחנו יודעים בתורה, שבעצם מהדהד דברים שאנחנו יודעים שהם נכונים בתולדות מצרים באותה תקופה. כן, אוקיי. אז כאן, אז אני עכשיו נכנס לעובי הקורה, הגולת הכותרת פה. אני אמרתי מקודם שהייתה הממלכה החדשה המצרית 1500 עד 1200. היא נחשבת לתקופת הזוהר של האימפריה המצרית. כן, אחר כך דעכה די מאוד, אבל זוהי תקופת הזוהר. בתוך תקופת הזוהר הזאת, השלטונו של רמסס השני, שזה רוב רובו של המאה ה-13 לפני הספירה, זה השיא של השיא, אוקיי? ובתוך מלכותו של רמסס השני, השיא של השיא של השיא, זה קרב שיש לו מול האויב המושפע שלו, האימפריה החיתית, ששוכנת בטורקיה של היום, אוקיי? זאת אומרת, אנחנו מדברים על רמסס השני במצרים, שיוצא לקרב מאוד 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 צפונה, הוא עובר את כל ארץ ישראל, ולבנון, וסוריה. בואו נראה את המפה הבאה. כן, יפה. הנה, אתם רואים למטה, בכתום מצרים, ובלבן למעלה החיתים, והם כמו היום, כן, אימפריות, הם רוצים להגיע לכל מקום, כן? אז היה שטח המריבה, זה בתווך ארץ כנען, כן? אז קרב הגדול ביותר שלו היה בדיוק איפה שהכתום פוגש את הלבן, כן? שזה היום פחות או יותר גבול לבנון סוריה, כן? יפה. מקום שנקרא קדש, לא קדש ברנע שיש לנו בתורה, יש הרבה קדשים, קדש, יפה. בקרב קדש
יש לנו כתובות מצריות, יש גם חיתיות, היסטוריונים סבורים שזה היה הקרב מרכבות הגדול ביותר בכל הזמנים, בכל המקומות. טוב, צריך להגיד, זה נשמע מאוד דרמטי, אבל השימוש במרכבות הפסיק בתקופה מסוימת. כן, נכון. אבל זה חד משמעית, אתה אומר, זה היה קרב דרמטי. כן, קרב דרמטי. בין שתי אימפריות. בדיוק. מי ניצח? תלוי מי את שואלת, כן? המצרים טוענים שהם ניצחו, החיתים פחות נחרצים בעניין, אבל הם לא מודים לתבוסה, כי לא מודים לתבוסה. אתה יודע, זה קצת כמו לשאול מי ניצח במלחמת יום כיפור, השאלה היא, אתה קורא עיתונים שלנו או של המצרים? כן, בדיוק, כן. עכשיו, מה שחשוב לי זה לא מה שקרה שם, כי אני לא יודע, אני לא הייתי שם, אבל מה שכן חשוב לי זה מה כותב על כך רעמסס השני כשהוא חוזר הביתה למצרים. הוא הפך את האירוע הזה, קרב קדש מול החיתים, לאירוע המתפרסם ביותר בכל העת העתיקה מרומא ויוון ובארץ ואיפה שאת לא מחפשת. מה זה נקרא מתפרסם? הרי אין רשתות חברתיות. אני אסביר. ניקח למשל שער טיטוס, כן, שכולנו מכירים את התמונה המפורסמת. יש שער טיטוס אחד, הוא חזר לרומא והקים שער טיטוס אחד, אוקיי? רעמסס השני מפרסם תמונות וכתובות על קרב קדש שאנחנו יודעים בלפחות 10 מקומות. Okay? לזה אני מתכוון. אז כולם במצרים באותה תקופה ידעו. עכשיו אני רוצה לשתף אותך ואת הצופים באיזושהי תובנה של הציורים, כן, של הקרב הזה. אז זהו, זאת אחת הדרכים שהאירוע הזה התפרסם, זה במסגרת ציורים. קומיקס, כן. כן, קומיקס, אני לא יודעת מה, מי שלא יודע לקרוא, ראה את הקרב הזה בציורים. אוקיי, כן, נכון. עכשיו, חוקרים בשנות ה-30 עמדו על משהו מאוד מעניין. הם אמרו, הנה פה בציור הזה למשל, המצרים זה נראה בלגן טוטלי. נכון. משתגעים, כן, מה קורה פה? אבל אני חושב שהקהל יכול לראות בבירור, יש כאן מסגרת בצד ימין, כן? ימינה, למעלה, ואז שמאלה. זה המחנה הצבאי של רעמסס. ובמרכזו, אם תרצו, אוהל החמל. זה האוהל שלו. שימו לב שהאוהל הזה יש לו גם כן מסגרת מסביב לו, והאוהל שלו מחולק לשני חדרים או שני חללים. אחד מהם הוא בפרופורציות, לסמוך עליי, 2 על 1, והשמאלית פה יותר 1 על 1. נראה תכף למה זה חשוב. בואו נראה עוד מקום שיש... צריך להגיד, אלה ציורים אמיתיים שנמצאו... אני ראיתי אותם במו עיניי לפני חודשיים, בביקור במצרים. לפני חודשיים היית במצרים? כן, רואים אותם עד היום. וואו. כן, עד היום, כן. פה זה עוד מקום, שוב אנחנו רואים את המסגרת מסביב, ואנחנו רואים באמצע שוב את החמל, האוהל, עם שני החללים, 2 על 1 הגדול יותר, מידות, פרופורציות, 1 על 1 הקטן יותר, נראה עוד אחד, פה אותו דבר, אתם יכולים לראות, כן, שוב, המסגרת הגדולה מסביב, ובאמצע שוב... החלוקה הפנימית לשליש ושני שליש. כן, שליש ושני שליש, בדיוק. עכשיו, למה אני מלא כל זה? אז חוקרים עמדו על כך בשנות ה-30, שיש דמיון להפליא, אם כן, בין המחנה הצבאי ובמיוחד אוהלו של המצביא הגדול רעמסס והמשכן. במה הם דומים? לשניהם יש איזשהו גדר עוקף מסביב, יש גדר שעוקף את האוהל החמל באמצע, 2 חללים, 1 במידות 2 על 1, 1 מידות 1 על 1, הכניסה, כן, לכל השטח הוא ממזרח, אצל המצרים, הם היו דיסלקסים אולי, המפות של המצרים משום מה מזרח בצד שמאל, לא יודע למה, אולי מפני שהנילוס זורם לכיוון, לא יודע, אבל עובדה היא, על כן גם הכניסה למתחם הוא מאותו כיוון. וצריך לומר, לא רק שיש דמיון, הדמיון הזה הוא ייחודי, זאת אומרת, אם אנחנו מחפשים ציורים של מחנים צבאיים, כן, בכל המזרח התיכון הקודם, לא מוצאים משהו דומה בזה. זה רק המשכן והמחנה הצבאי של... כלומר, במחנות צבאיים זה רק מחנה של רעמסס השני, שיש לו את החמל עם המידות וכו' כאלה. ואם מחפשים מקדשים מכל סוג, במזרח התיכון הקדום, לא מגלים שום מקדש שהוא דומה לדבר הזה, כך שהדמיון הוא מאוד מאוד דומה. טענו כבר בשנות ה-30, אולי המשכן
מה שהתורה מציירת לנו כמשכן, זה בהשראתו של המחנה הצבאי של רמסס השני, שראו ב10 מקומות שונים, שאנחנו יודעים, כן? האזור איפה שהיה ארמון המלוכה, האזור איפה שיהודים התגוררו היום, הכל מתחת מפלס מים, כן? יש שינוי באקלים כבר המון שנים, כן? ועל כן אולי המסר שרצו להחדיר ללבבות של היהודים מאותה תקופה היא, הנה יש לכם אל שאותו אתם לא רואים, אותו אתם לא שומעים, אבל כדי לעזור לכם לדמיין, בדיוק, אז ניקח את המלך. מה הדוגמה למלך הכי גדול, הכי חזק, הכי משפיע, כן, של כל התקופות, כן, האקט הכי גדול שלו, ומזה, אז זה מלך מלכי המלכים, אלא שמלך מלכי המלכים הוא עוד יותר, כן, מרמסס השני. אוקיי, אז זה סוג אחד של זה, ובכלל עוד לא דיברנו על מה שקרה בקרב קדש עצמו, שבאופן ספציפי, כן. פה אתה רק בעצם אמרת שמזה שתיעדו את קרב קדש אחרי שרמסס השני חזר, אז אנחנו מבינים את הדמיון שיש בין המחנה שלו לבין המבנה של המשכן, אבל אנחנו גם יכולים ללמוד דברים מקרב קדש עצמו, ממה קרה בקרב שמהדהד לנו דברים בסיפור יציאת מצרים. כשאני בעבר נתקלתי, כן, בדברים האלה, זה לפני אולי 10 שנים, משהו כזה, 8-9 שנים, זה כל כך סקרן אותי. זה נראה לי מאוד משכנע, אבל אמרתי, כי אני ידעתי שיש בפרסומים שהוא עשה בכל המקומות האלה, לא רק ציורים, יש גם כתובות. אז אמרתי לעצמי, הנה, אני רוצה לראות מה כתוב שם. עכשיו, אני יד על הלב, אני לא קורא מצרית, אבל הכל בתרגום היום, מאוד מהימן, ואני עברתי מה סיפורים מאוד מרתקים, ארוכים, מה היה שם בשדה הקרב בקדש. ומה גילית? מה גיליתי? אני גיליתי, ואני רוצה לשתף את כולכם עכשיו, זה שיש דמיון להפליא, עבר, איזה 15 איברים, מה שהיה בקרב קדש, זה בדיוק מה שאנחנו מגלים בסיפור יציאת מצרים, במיוחד שמות פרק י"ד וט"ו, שזה בריחת העם, המצרים רודפים אחריהם, כן? כמובן קריאת ים סוף, ואז שירת הים. אוקיי? בוא נראה, אני רוצה אז אתה רוצה להגיד לי שהייתה קריאת ים במקום אחר תכף, בוא נראה, אוקיי? בוא נראה. זה מתחיל בכך, מה שרמסס מספר זה שעליתי עם כל הצבאות שלי, צפונה, כפי שראינו במפה מקודם, ופתאום באמצע הדרך התנפלו אלינו משום מקום, כן? המרכבות של החיתים, הפתיעו אותנו מרכבות, שזה מה שיש לנו בפרק י"ד, שישראל הולכים, ופתאום הם רואים את המרכבות של המצרים נדפים אחריהם. מספר שם אחר כך רמסס, שהחיילים שלי כל כך התבהלו מזה שמותקפים, והם לא היו מוכנים, שהם נסו לרגליהם, כן? וגם בפרק י"ד כתוב שבני ישראל פשוט כמעט מרדו במשה, היו בפניקה טוטלית, אוקיי? אחר כך כתוב ונראה דוגמאות מאוד קונקרטיות עוד מעט, שרמסס אומר, טוב, מה נותר לי לעשות? התפללתי לאל אמון, כן? ומשה מתפלל, כן? לבורא עולם. אומר האל אמון לרמסס, אני איתך, יאללה, קדימה, תילחם לבד, כן? אוקיי, זה... טוב, זה קצת שונה מהשם ילחם לכם ואתם תחרישון. אוקיי, כן, אבל אתם תחרישון זה כן. כן. אוקיי, כן. אחר כך אנחנו מגלים, בואו נראה את אולי... כן, רציתי רק לומר על המשכן, עוד יותר דבר אחד, נחזור שנייה למשכן, לדמיון, זה אחת התבניות שראינו מקודם, הציורים, ואתם רואים פה את שני החללים, ואתם יכולים לראות בצד ימין, אוקיי? זה ממש חדרו של רמסס, ואתם רואים כתוב רמסס באמצע, ומצידו, מימין ומשמאל, הקרובים. אוקיי. אין דרך אחרת להסתכל על זה. לנו כיהודים, כן, אז זה נראה קרובים, במערכת הסימבולית המצרית, זה האל הורוס, כן, שפורס את כנפיו, כן, אבל זה עד כדי כך הדמיון, כן, למה שיש לנו בקודש הקודשים, קרובים מעל לארון. טוב, אז אנחנו חוזרים לקרב קדש. כן, כן, בקרב קדש זה עוד מהטבליות, זה רמסס בצד שמאל, וקדש סובבת אותו הנהר אורנטס, כן? ומה שכתוב בכתובות שלו זה שהוא היה יורה בהם, והם היו מנסים להינצל בכך שהם קופצים לתוך המים, והוא היה שם הורג אותם, ואז הגופות, ואתם רואים היטב את הגופות למטה, בתוך הנהר. כן? צפות, כן? אז הם מתים בתוך גוף ים. עכשיו, אני לא טוען,
חבל, אבל... שהנהר נבקע באמצע. מה לעשות, עד כדי כך לא. טוב, בכל זאת זה המון, אתה יודע, הוא לא באמת מספיק חזק כדי לקרוע את הנהר הזה. כן, כן, אוקיי. אני רוצה עכשיו לגשת לכמה מקבילות מדהימות שיש בין מה שנקרא שיר קדש של רמסס השני, ומה שיש לנו בספר שמות. אז רגע, לפני השיר אני רק רוצה לחדד ולהגיד שכבר עצם ההתנהלות של הקרב הזה מזכיר את האופן שבו התנהלה הבריחה והעימות עם המצרים על שפת ים סוף. וזה מצרים, כן, זה מצרים נגד חיטים, ופה זה ישראל נגד המצרים. כן, ועכשיו אתה רוצה להגיע כבר לטקסט עצמו ולבחון את הביטויים שיש שם. כן, כן. עכשיו, כולנו זוכרים שבפרק י"ד כתוב שלאחר שהמצרים טבעו בים, כך כתוב, וירא ישראל את מצרים מת על שפת הים, אני בצד ימין, וירא ישראל את יד הגדולה אשר עשה השם במצרים, ויראו העם את השם. יש לנו כמעט מילה במילה אותו דבר בשיר קדש. נזכרתי מקודם שחייליו של רמסס נסו לנפשם. אחר שהוא ניצח אותם, לבדו, כן? כתוב כך, ויהי כאשר ראה חילי ברכבי לאמור, הנני כמונט, זה אל מצרי, וזרועי חזקה, והיו מביאים את עצמם אחד אחד לגשת אל המחנה לעת ערב. כלומר, הם חזרו, כן, למלך שלהם, וימצאו את כל הארצות אשר אבוא בהן שוכבות שרועות על דמן, כן? זה הגופות, כן? ויקום צבאי להללני, פניהם יחדיו כי יראו מאשר פעלתי, כן? זה ממש אותו דבר, כן? ואז מה שקורה, יש עוד כמה דברים שהם דומים, מה שקורה זה שבשניהם החיילים שנסו ממרוב פחד, עכשיו פותחים בשירה על הכוח הצבאי שהציל אותם. המצרים מהללים בשירה את רמסס, ובני ישראל, כן, פתחו בשירה בשירת הים. עכשיו, בתוך השירה הזאת, בשניהם יש לנו יש הגבלות. כן, מקבילות. למשל, הציור הזה שאתם רואים, הוא נראה אותו ציור, הוא לא אותו ציור. הייתי אומר, הפוזה הזאת, כן? תסתכלו בכל אחד מהם, כי זה אותו דבר. זה הפרעה, אוקיי? שמחזיק ביד ימינו למעלה איזשהו מקל או גרזן או פטיש, כן? והוא מחזיק למטה בצד שמאל בשבויי מלחמה, אוקיי? והוא הולך לרוצץ את גולגלותם. מי שמבקר במצרים ורואה, זה בכל מקום, כל הפרעונים הצטיירו ככה. כן, אני חושבת שזה ממש, בדיוק רציתי להגיד, זה איקוני, כל ילד מכיר ציורים כאלה של מצרי ש... כן, כן. רק שאני הרמתי את יד שמאל וזה בעצם יד ימין. וזה ההשראה למה שכתוב בשירת הים, ימינך השם תרעץ אויב, כמו שעושה רמסס. בואו נראה אולי עוד כמה דוגמאות. כתוב, כולנו מכירים מהשירה, תשלח חרונך יאכלנו כקש, כן, כמו שאש שורפת בקלי קלות. קש, כך גם בשיר קדש, ועמון זה אל מצרי, אבי, כן, הוא מכנה את האל שלו אבי, עמי יחדיו עשה כל הארצות כקש לפניי, ואני בדקתי והדימוי הזה כהאויב, כקש, הוא לא מופיע בשום מקום אחר במזרח תיכון קדום. זה מצרי, זה מובהק, כן, וזה מופיע פה. נראה עוד כמה דוגמאות. מי כמוך באלים השם? ובשיר קדש, אתה לוחם טוב, אין כמוך. אוקיי? כל זה אני אגיד. לזה עוד נגיע בסוף. כן, אוקיי, כן, נחזור אחורנית. כן, אני אגיד, הסוף של שני הסיפורים, זהה. סוף השירה אינה מתייחסת אך ורק לקריאת ים סוף. היא גם פוזלת קדימה, מה הולך להיות, כן, יהיה כניסה לארץ, נמוגו כל פני כנען וכולי, העמים יפחדו, תביאמו ותיטעמו, אנחנו ניכנס לארץ, כן, ואז מקדש השם כוננו ידיך, אתה תבנה ארמון מלוכה, במרכאות לעצמך, ובסוף השם ימלוך לעולם ועד, וזה בדיוק מה שאנחנו רואים בשיר קדש, אותו דבר. לאחר הקרב הגדול שלו, חזר רמסס השני הביתה, כל העמים מסביב פחדו ממנו, הוא הגיע לארמון המלוכה שלו, והאלים ברכו אותו במיליון יובלים, דהיינו ימלוך לעולם ועד. אוקיי, אז מה אתה בעצם לומד מזה שסיפור קרב קדש, כמו שאתה מכיר אותו
מהציורים במצרים, מהתיאורים השיריים של הקרב הזה, מהדהדים מאוד את סיפור יציאת מצרים, או הפוך בעצם, שסיפור יציאת מצרים מהדהד מאוד חזק את כל מה שיודעים על קרב קדש. מה אתה לומד מזה? אוקיי. דבר ראשון שצריך לומר זה שהמקבילות האלה הן ייחודיות. זאת אומרת, לו היה לי עוד 10 סיפורים במקומות שונים שדומים, הייתי אומר, טוב, זה סוגה, כן? זה נמצא בכל מקום, אתה לא יכול לייחס אחד לשני אם זה נמצא בכל מקום. זה ייחודי, הדברים האלה ייחודי. יש אולי ביטויים שונים שאולי הם, אבל המכלול, כן? העלילה, ההתפתחות, האיברים, רבים מהלשונות, הדבר הזה שחוזרים חיילים ורואים את המתים ופותחים בשירה, זה ייחודי רק לשני הדברים האלה. בכלל, הם טובעים במים, האויב טובע במים. כן, כן, כן. זה ייחודי. השאלה, אז מה, אני אומר עכשיו כחוקר, אוקיי? לא כאדם דתי, חוקר. מה חוקר אחראי צריך לעשות עם זה? אז חוקרים יכולים לשאול, ושאלו אותי, איך אתה יודע מה הכיוון של ההשפעה? כן? זו שאלה חשובה מאוד. זאת אומרת, אני אסביר את השאלה. זה בעצם, אתה פה אומר שהם הושפעו מהמצרים, זאת אומרת, הסיפור המקראי הושפע ממה שקרה, אולי זה הפוך? בדיוק, בדיוק. הרבה אנשים דתיים אוהבים לשאול אותי, למה אתה אומר שהתורה העתיקה מרמסס, אולי רמסס העתיק מהתורה? כן, אז יש את השאלה הזאת. אז אני אגיד את הדבר הבא. אם הייתי אומר, כן, והיו שם בים, ופתאום היה the bombs bursting in air. את יודעת למה אני מתכוון? לגמרי. כי תקופת מה בחיים שלך גדלת בארצות הברית ולמדת ההמנון, כן? שזה המשפט שאמרתי עכשיו, the bombs bursting in air, זה מההמנון של האמריקאים. אז לא, אם אני מדבר איתך כאחת שכן מכירה את הדבר הזה, אני יכול לזרוק את המשפט ואת יודעת בדיוק למה אני מתכוון. אבל אני מאמין שלרבים מהצופים שלנו, כשאמרתי את המשפט הזה באנגלית, מה זה? כן? אדם עושה את הטקטיקה הזאת של ניחוס תרבותי, כן? וכותב ויוצר משהו, רק אם הוא יודע ואמון על כך שקהל היד שלו יודע בכלל מה הוא מדבר, כן? אז אני אומר, העבדים שהיו במצרים ראו את זה בכל מקום, כי כולם ראו את זה בכל מקום. זאת אומרת, זה שאתה אומר שאנחנו העתקנו מהמצרים, זה מחזק את הטיעון שלך בעצם, זה לא לגריעותה, זה לטובת העניין. ואני אסביר, כי אני אומר, להעתיק היום יש בזה קונוטציות נוראיות. לא, השראה, קיבלו השראה מהסיפור. כן, אני אסביר, כן. אז אני יכול בהחלט להבין את הכיוון הזה. אנחנו קיבלנו השראה, כן, מהסיפור הידוע והמפורסם הזה, שהיה שיא התעמולה של רמסס השני בדורו. אבל הכיוון הפוך לא עובד בכלל. קודם כל, מי היה שם מהמצרים שראה את הדברים האלה? וגם, נניח, היו כמה מצרים שלא טבעו. ששרדו. אוקיי? שרדו, וחזרו הביתה. ומשום מה, כן, וואו, איזה סיפור נפלא. מה האינטרס? מה האינטרס להנציח אותו? מי היה מכיר בכלל מה הם עושים, כן? ברור. ובכלל התייחסות למשכן, המשכן עוד לא קיים, כן? ולכן הכיוון הוא יכול להיות חד סטרי בלבד. עכשיו, שאלה מחקרית נוספת, שאלה, אוקיי, בסדר, ברמן. קיבלנו, כנראה שישראל לקחו את זה בהשראה של המצרים, אבל מתי? אולי זה בכל תקופה, כן? אז פה גם זה חשוב לומר. כתובת קדש, שיר קדש, כל הכתובות האלה, היו להיט הדבר הכי גדול, אבל אך ורק בדורו של רמסס השני. אין לו אריכות ימים. זה לא הופך להיות קנון מצרי, שכולם לומדים אותו, כולם עושים קופי ממנו, מעתיקים ממנו, הוא המודל לכל מיני יצירות מופת, לא היא. אחרי חיי מדף מאוד קצרים. כחיי רמסס השני בעצמו, אוקיי? אז תראה, אז לי יש עוד שאלה לשאול אותך. כן, אז מה הפקתי בינתיים? אז אני יודע שההשראה באה מהמצרים, וזה חייב להיות בדורו של רמסס השני. אני רק אגיד עוד משהו, יש לנו, טוב, אולי זה יתגלגל לארץ כנען, לארץ ישראל, מאוחר יותר. אז אני אגיד, וזה בדוק, כן? אין שום כתובת ארוכה, מצרית, מעולם, שהגיעה לחוץ לגבולות מצרים. הם תמיד נשתמרו שם, אין לנו עדות על שום כתובת, מכל סוג שהוא. אז זאת השאלה שרציתי לשאול אותך, כי אם בשבוע שעבר נפגשנו עם פרופסור פינקלשטיין, שטוען שיציאת מצרים לא קרתה, ושהסיפור על יציאת מצרים בתורה הוא בעצם הדהוד
לסיפור של החיקסוס, של גירוש החיקסוס ממצרים לכנען. עכשיו, למה אי אפשר להגיד באותה דרך פה, בסדר, יציאת מצרים מהדהדת את הניצחון של רעמסס השני בקרב קדש, אבל מי אמר שיציאת מצרים באמת קרתה? אוקיי, אז אני אומר כך, אז כבר יש לי, אני חושב, הוכחה, שהיו ישראלים קדומים בתוך מצרים באותה תקופה, כי אחרת לא היה להם חשיפה לדבר הזה, כן? זה קפיצה גדולה מדי. זאת אומרת, אתה אומר, הסיפור לא נדד ממצרים צפונה? כי שום סיפור לא נדד ממצרים צפונה. למה שהסיפור הזה? אוקיי? ואז אני צריך לשאול, אוקיי, אבל זה לא הוכיח שהיה יציאת מצרים, אז אני אומר את הדבר הבא, אוקיי? בוא נאמר שאני כותב משהו על ימות המשיח. כיצד ייראו ימות המשיח, אוקיי? ואני אנסה למכור את זה. מה נראה לך? מה הסיכויים? יש לי ספרים שנמכרים לא רע. תראה, קודם כל, יש כל מיני רומנים אוטופיים או דיסטופיים שנמכרים דווקא מאוד יפה, תלוי אם אתה כותב אוטופיה או דיסטופיה. אני לא ברמה הזאת, כן? אבל לו הייתי כותב, הנה, אני אכתוב לכם מה יהיה באחרית הימים, כן? וזה יהיה כזה וזה, אני לא חושב שזה, כלומר, אנשים לא יקנו את זה, אלא אם כן יש בזה אחיזה כלשהי. וזה מה שאני אומר עכשיו. אני אומר שאם זה אומץ על ידי ישראל, וזה הפך להיות המרכז של התורה, וזה הופך להיות אולי האירוע המקונן ביותר בכל התנ"ך כולו, תמיד מזכירים את הדבר הזה, כן? אז חייב להיות שהיה שם משהו, כן? כדי שהם יאמצו את התעמולות האלה בניחוס תרבותי. עכשיו, מה היה שם בדיוק? זה קטונתי, אני לא יודע. האם באמת הייתה קריאת ים סוף ככתבו וכלשונו? אני לא יודע, אני לא הייתי שם, כן? אבל אני כן אומר, מינימלית, אנחנו כן יכולים לומר שהיו שם ישראלים, תחת שלטונו של רעמסס השני, במצרים, באותה תקופה, שהרגישו מדוכאים, שכנראה הם חוו איזה משהו, אירוע מקונן, כן, מכונן, שהם הרגישו, וואו, זו ישועה, והם ייחסו את זה לאלוקי ישראל. בשבילי זה מספיק. זה מה שאני הולך לחגוג בעוד שבוע ומשהו. אז תראה, קודם כל אני חושבת שבאמת זו תיאוריה, זה סיפור מרתק על קרב קדש, והציורים שנחשפו על הקרב הזה, והתגליות שלך על הטקסטים שנכתבו שם והקבלות, באמת מאוד מאוד, קטונתי מלתת לזה ציונים, אבל באמת מרתק. ואני רוצה לשאול אותך דווקא, אתה יודע, הצגתי אותך כפרופסור במחלקה לתנ"ך בבר אילן, וחוקר של המזרח הקדום, וחוקר של התהוות התורה, אבל אתה גם רב, אתה חובש כיפה, ואתה אדם דתי. ואני רוצה לשאול אותך, בעצם, אתה יודע, אני שמעתי אפילו באיזשהו שיעור שהעברת, או הרצאה שהעברת באיזשהו מקום, שאמרת משפט כמו, אני חושבת שזה אפילו ציטוט של המשפט, אמונתנו ביציאת מצרים איננה תלויה בשום הוכחה ארכיאולוגית מדעית. בעצם אנחנו לא צריכים את כל הדבר הזה, כי אמונה זאת אמונה, וארכיאולוגיה זה ארכיאולוגיה. אז מה המוטיבציה שלך, בכל זאת כחוקר, כמדען, ללכת ולבחון את הדברים האלה, ובמילים אחרות אני רוצה לשאול, בניסוח קצת יותר נוקב, האם אתה לא בעצם יורה את החץ ומצייר סביבו את המטרה? זאת אומרת, האם אתה לא יוצא כחוקר לחקור את הדבר הזה, כשברור לך שאתה צריך להוכיח שזה קרה, כי אחרת אנה אתה בא. כן, כן, אוקיי. אז אני אגיד את הדברים הבאים. האמירה הראשונה שציטט ממני באמת נכונה, כאדם דתי, כשאני אומר, אנחנו לא זקוקים לשום הוכחות, אבות אבותינו אמרו שזה היה ואנחנו מקבלים את זה. אוקיי, זה היה ככתבו וכלשונו, קצת פחות, אבל בגדול זה קרה. אני חושב שכאדם דתי עכשיו אני מדבר, אני חושב שהעמדה הזאת היא חשובה להבין. אם אני הולך לאמא שלי, אמא, אפשר ממך שיער מראשך? תנת לי שיער מראשי, ואני חוזר אחרי כמה ימים, אמא, עשיתי בדיקת DNA, את אמא שלי. מפתיע. אני לא יכול לחשוב על עלבון גדול יותר מלהגיד לי, אמא, אחרי כל מה שהיא עשתה עבורי, כן, שהיא באמת האמא שלי. אוקיי. וזה אותו דבר. אדרבה, אז זה לא עלבון ללכת ולנסות להוכיח מדעי את סיפור יציאת מצרים? בדיוק. אלא, לו היו לי חששות משום מה, כן, שאני בן אומץ או משהו כזה, כן, שזה בעצם הסיטואציה שלנו היום. אנחנו חיים בעולם מדעי, נאור, כן, עם גישות, מתודות מחקריות, מדעיות, כולנו חשופים לדברים האלה,
והם מעלים שאלות טובות, שבגלל, הייתי אומר, מרחק הזמן, איבדנו קצת, למשל, מה שאמרנו מקודם על המספרים, כן? איבדנו את החוש הזה שהמספרים לעתים הם מבעים של משמעות וסמל. אז דווקא מפני שאנחנו לא סגורים בתוך כוך, מה לעשות, אנחנו חשופים היום, כולנו באינטרנט כל הזמן, אז אלה הם כלים שאנחנו כן זקוקים להם. לא, אבל אני שואלת אותך, האם כחוקר, האם, הרי חוקר חלק מהאלף בית של מחקר, זה לבוא עם ראש פתוח, ולבוא עם סקרנות ועם ראש פתוח. האם אתה מרגיש שאתה באמת בא פתוח למחקר הזה, כשהאופציה שזה לא קרה היא אופציה אמיתית על השולחן מבחינתך? כן, אני אומר את ההפך, אפרת, אני אומר את הדבר הבא, אני רואה את עמיתיי החוקרים, אוקיי? בכל התחום, ואני יודע שחוקרים באים למלאכה שלהם עם פקלח, עם אמתחתם החיים, הניסיון. ואני רואה שכל חוקר מביא אושר מהעולם האישי שלו, ששופך אור גם לאחרים שאינם באים מאותה רקע. אני רואה חוקרות פמיניסטיות, שממש, אני אדם, כן, שאני לא אישה, כן, שדברים שאני לא הייתי חולם עליהם מעולם. אני רואה עמיתים שהם באים במוגבלויות שונות, כן, נכים, כן, גם הם שופכים אור כל מיני דברים שלא היה מעלה על דעתי, כן? אני גם כאדם דתי, אני חושב שזה שאני אדם דתי, ואני בא מתוך רצון, כן? רצון, כן? זה הופך אותי לחוקר טוב יותר. ומדוע? כי אני מחפש במקומות שאחרים לא חיפשו. זה שם אני מצאתי, אני רוצה, אם שאלת, אז אני ארשה לעצמי להגיד את הדבר הבא. אני הצגתי את הדברים האלה בכנס הגדול ביותר מדי שנה שיש בתחום המקרא. נוכח שם אגיפטולוג ישראלי, לא דתי, אוקיי? הוא ניגש אליי אחר כך, הוא אמר, אני ראיתי את הכותרת שלך, שאתה משווה בין ספר שמות לשיר קדש, שהוא כן יודע לקרוא, הוא יודע אותו היטב. הוא אמר, אני ראיתי את זה, אמרתי, זה לא יכול להיות. אני אכנס להרצאה של ברמן, אני אעשה זאת כדי לשחק devil's advocate, כדי פרקליטו של השטן. כן, פרקליטו של השטן, בדיוק. אז הוא ניגש אליי בסוף, הוא אומר לי, באתי למטרה הזו ולא יכולתי, אוקיי? אני עליתי על זה אך ורק בגלל הכיפה על הראש. עכשיו, מה שאתה אומר, זה נכון, צריך להיות פתוח, כן? אז יש דברים, למשל, העניין של המספרים, אולי כאדם דתי, הייתי אומר, לא, חייב להיות, היו שם 60 ריבוע, היו שם 2 מיליון, כי כך כתוב. לא, אני הייתי צריך להיות כן ואמיתי, זה לא מסתדר, זה לא יכול להיות כן בריאליה. עכשיו בואו ננסה לחשוב, כן, איך אנחנו, וכך כל החיים שלי וכל המחקר שלי, איך אני בונה את הגשר הזה בין הראש לבין האמונה, לבין הביקורת לבין המסורת, מבלי להתפשר. ואני חושב שאת הגשר הזה ניתן לבנות. זאת אומרת, אתה אומר משהו מעניין. אני פעם לפני הרבה שנים ראיינתי איזשהו פרופסור, גם חובש כיפה, שמדען, חוקר אסטרולוגיה, סליחה, לא אסטרולוגיה, חלילה, אסטרופיזיקה, ושאלתי אותו את השאלה הזאת, כי גם עוסק אתה יודע, במפץ ובכל הדברים האלה, שאלתי אותו איך הוא מיישב בין הדברים. הוא אמר לי, זה, איך אומרים, ולא קרב זה אל זה כל הלילה, זה עולם אחד, וזה עולם אחר, וזה שני קווים מקבילים שלא נפגשים. אתה נותן תשובה אחרת. אתה אומר, הקווים האלה נפגשים. אני לא מסוגל לחיות ככה. אני לא פיצול אישיות. אני חושב שכשעושים זאת, אז אתה חוטא לעצמך אינטלקטואלית, ואתה חוטא לעצמך דתית. כן, הגשר הזה הוא חשוב לי. והגשר הזה הוא, אתה אומר, לא מגביל את המחקר שלך, אלא הוא מעשיר כי הוא בעצם חושף נקודות עיוורון של אחרים. בדיוק, כן, נכון. ואם אני לא מספיק פתוח, אז אני חוטף. אז אני צריך להיות מספיק כן ואמיתי עם עצמי. כן, בהחלט. טוב, אני חושבת שבנקודה הזאת הגיע הזמן לעבור לשאלות מהצופים שלנו. כן, אני רק אגיד, הנה, הגישה הזאת שאני מציג כאן כאדם דתי, הנה זה הכריכה של ספר, שבינתיים הוא נמצא רק בשפה האנגלית. אבל את הכריכה תרגמו לעברית. זה כבר הספיקו, ועכשיו הוא במלאכת, הוא עכשיו בעיצומו של התרגום. אני מאמין, ביקורת המקרא, אמת היסטורית, וי"ג עיקרי האמונה. כן? זה האני מאמין שלי, זה חלק מהרעיון שלה. ושזה נורא מעניין, כי אתה חוקר מקרא, והסיפור של ביקורת המקרא הוא חלק דרמטי מהסיפור של מחקר המקרא בשנים האחרונות, או אולי 100-200 שנים האחרונות. ובספר הזה בעצם תהיה אפשרות לשמוע ולקרוא בעיקר מה אתה חושב על ביקורת המקרא, ואיך אתה מתייחס לנושא הזה, אז אני לא אעשה ספוילר לצופים שלנו, ואולי אנחנו ניפגש אפילו... אבל הדברים שאמרנו כאן הם מתוך הספר.
ואולי אפילו אנחנו נקדיש איזשהו מפגש עתידי לנושא הזה של ביקורת המקרא ולמקום שלו אל מול מסורת ישראל. ואני חושבת שזה הזמן לראות אם לחלק מהצופים שלנו שנמצאים איתנו במפגש, יש שאלות לשאול אותנו. אוקיי, בשמחה רבה. האם יש שאלות? כן, הנה. אז הנה בואו נראה שאלה אחת. האם תוכל לקבל את טענתו של פינקלשטיין בשילוב של טענתך, לפי המסורת קרב קדש, הגיע למקרא דרך המסורת הצפונית של ממלכת ישראל בשלב מאוחר יותר? כן, אז אני חושב שלא, משום שזה דורש ממני לעשות קפיצה מחקרית שהיא פסולה. דהיינו, כפי שאמרתי מקודם, אין שום כתובת, כן, מכל סוג שהוא, כן, שהוא יותר מכמה משפטים, כמה שורות, שנע ונעד מעבר לגבולות מצרים, לשום כיוון, אוקיי? אז למה שאני אחשוב שהדבר הזה פתאום הוא בא, ולמה שאני אחשוב שהוא איכשהו התגלגל מאות של שנים לאחר שהוא מת על המדף המצרי, כן? כי שוב קראו וכתבו את הדבר הזה ושכפלו אותו רק במשך חייו של רמסס השני. אז למה לחשוב שפתאום במאה השביעית קוראים כל מיני דברים שמעולם לא קראו מקודם, לכן אני לא יכול, זאת אומרת, לא הטיעון של פינקלשטיין מתבסס על זה שהם מוצאים במאה השביעית בנבואתו של עמוס והושע, אזכורים של סיפור יציאת מצרים, ולכן הוא אומר שזה מסורת צפונית שנדדה עם האימפריה המצרית צפונה, ואחר כך נדדה בחזרה דרומה. אבל אתה אומר, הסיפור הזה לא נדד, אין לנו שום... נכון. ענית על זה, כן. בדיוק. יציאת מצרים כמעט לא מוזכרת בדברי הימים, מה אתה לומד מזה? כן, יפה, כן, זה נכון. יש לנו פה צופים מאוד אינטליגנטים. אוקיי, יפה. אני חושב שרבים מהצופים שלנו, שאולי הם פשוט מכירים תנ"ך מלימוד בבית ספר, יודעים שיש את הדבר הזה שנקרא דברי הימים. הם לא יודעים את זה מבית ספר, כי בבית ספר לא לומדים דברי הימים. אוקיי, אז אני אחדש. בסוף של התנ"ך יש משהו נקרא דברי הימים, שבמבט ראשון זה נראה פשוט שכפול של חלק, ספר מלכים בעיקר, וחלק... תקציר מנהלים. אפילו לא תקציר, לפעמים מערך. נכון. אז בשביל מה לעשות את הכל פעם שנית, כן? אז מה שיש לנו כאן זה שמחבר דברי הימים מספר את הסיפור מחדש עם האוריינטציה שלו. יש לו אג'נדות תיאולוגיות, אוקיי? אחת מהן של מחבר דברי הימים, שהוא חי גם לפי המחקר וגם לפי מקורות היהדות, הוא חי בראשית תקופת בית שני. ואחת האג'נדות שלו זה לומר, וואו, היציאה מבבל ושיבת ציון גדולה יותר וחשובה יותר מיציאת מצרים. זו היציאת המצרים האמיתית הגדולה יותר, אוקיי? אבל כן, היא מעפילה, היא פשוט דוחה הצידה את יציאת מצרים. רואים שם שיש כאן צלילים של סיפורי יציאת מצרים, אבל עכשיו הם נאמרים על שיבת ציון. זה העניין. אז אתה אומר שיש לזה, אבל זה מתוך אג'נדה אחרת. כן, אבל זה לא מפורש, כי שוב, מה שחשוב לו זה יציאת בבל. למה לדבר על יציאת מצרים כשאפשר לדבר על יציאת בבל? כן. עוד שאלה, האם אתה לא רואה קושי בכך שאתה בוחן את אמיתות סיפורי התנ"ך ומביא ראייה מסיפורי התנ"ך אותם אתה חוקר? האם אין פה איזושהי מעגליות שבה אתה בעצם מניח את המבוקש או מניח את הדרוש להוכחה? יפה. מה שחשוב בסופו של דבר זה לא מה הם המניעים שלי, האם ההוכחות עומדות בעצמן. זאת אומרת, כשאני כותב מאמר מחקרי ואני שולח אותו לאיזה כתב עת, כן? לא כתוב שם ברמן, לא כתוב שם כיפה, ציצית, שום דבר, כן? יש את הטיעון, אוקיי? וההוכחות שאני מביא. וכשהוא מתקבל, הוא מתקבל. זה מה שחשוב. אוקיי. זהו. ההשוואה בין סיפור קרב קדש לבין סיפור יציאת מצרים מחזקת את הגישה שנעשה שימוש בסיפור יציאת מצרים כדי להשפיל את המצרים. לא, שימוש בסיפור מצרי. סליחה, בסיפור המצרי כדי להשפיל את המצרים. כן. האם ייתכן שבתקופת העלאה על הכתב ישנו רצון לחבור לאויבי מצרים ולכן מצרים מתוארת כחלשה? האם יש פה איזושהי מוטיבציה פוליטית? לחבור לאויבי מצרים. איני יודע, קשה לדעת, אנחנו כן יודעים שהמצרים השתלטו, היו להם שליטה בארץ כנען, בכל התקופה שעם ישראל היה במצרים. יש אפילו היום, יש את שער רמסס השני ביפו. אני מניח ששקיעתה של מצרים עשה רק טוב לאלה שסובבו אותנו, אבל זה דברים שאין לנו הרבה עדויות להם. ככלל, האימפריה המצרית, זה מאוד מעניין, כל האימפריות באזור המצרי, החיתית, שקעו בסביבות המאה ה-13-12, באחת.
יש שרוצים לומר היה משהו באקלים, בצורת, אולי זה פלישתים, משהו כזה. זה מה שיכול לומר על הנושא הזה. בואו נעבור לנושא הבא. אוקיי. מה לגבי כתובת? מר נפתח, נכון? ככה אומרים את זה? יש כל מיני, גם במצרים לא יודעים איך לבטא את זה. כן, לפי הפרעה מחק זרע ישראל, האם היא קשורה ליציאת מצרים? אוקיי, יפה. הפרעה הזה הוא יורשו של רמסס השני, ויש לו כתובת, מצבת בעצם, שנמצאת היום בקהיר, שכתובה בשנת 1206 לפני הספירה, שבו הוא מתאר איזשהו מסע שלא בארץ כנען, ופגעתי בזה ובזה ובזה ובזה, ואז הוא אומר, ואת ישראל, כן, אני הכרעתי את זרעו מעולם. זוהי העדות הראשונה, החוץ מקראית, לישות שנקראת ישראל. Okay? ומה שמעניין, שהוא כתוב לא עם סימן, שזה לא גוף שהוא מיושב, אלא גוף נודד, כן? ואם זה בדיוק אחרי התקופה של רמסס השני, אז זו התקופה של יהושע ושופטים, ויש עימויות, כן? אז זה בהחלט, זה עולה בקנה אחד עם הדברים שאני אמרתי פה. Okay? כמובן, אם מנטפח, כן, הוא צודק, שהוא קראת את כל זרע ישראל, אז זה לא עולה בקנה אחד, ברור. כן? אבל שוב, את כל מה שהפרעונים אומרים צריך לקחת בעירבון מוגבל. כן, כי את התפוסות לא מדווחים. התפיסה של היסטוריונים הם לא היו היסטוריונים בדיוק, אלא היה שם איזושהי אג'נדה. בדיוק. כיצד אתה מתייחס לכך שהתורה נכתבה 500 שנה אחרי, מה, אחרי 1200 שנה, או אחרי המאה ה-12 לפני הספירה? כן, כן. אני שמח שהשואל יודע זאת, אני לא יודע זאת, אני לא חושב שאף אחד יודע בדיוק. מתי בדיוק נכתבה התורה? כן, יש כל מיני, כן, וגם אם מדברים על הכתיבה, אולי היו אני אומר מחקרית, כן, לאותו אדם, מסורות שנמסרו בעל פה, מי יודע, כן? אני חושבת שזה מחזיר אותנו גם למה שאמרנו, לכל הדיון על ביקורת המקרא, על התהוות התורה, שזה תחום שאתה חוקר אותו, ואולי באמת נקדיש לנושא הזה מפגש מיוחד. זהו, אני חושבת שאין עוד שאלות. אני רוצה מאוד להודות לך, פרופסור יהושע ברמן, ואני רוצה להודות לכם שהצטרפתם אלינו. אני חושבת שבין אם השתכנעתם מהעמדה של פרופסור פינקלשטיין, ובין אם השתכנעתם מהעמדה של פרופסור ברמן, בכל מקרה יש על מה לדבר ליד שולחן הסדר, שכולנו נשב סביבו בעוד שבוע. אני מקווה שלפחות השיחה תהיה תוססת, ואם היא תהיה כזאת, אז בכך שכרנו. אמן. אני רוצה גם להודות לעוזרת ההפקה, מיכל ארנהיים, למלווה הטכני אדם מיקלף ולצלם אריק פוטרמן. אחרי פסח אנחנו ממשיכים את הסדרה הזאת של ארץ חפר, שיחות עומק על ארכיאולוגיה ארץ ישראלית, ואנחנו נחזור עם שני מפגשים על אחת המחלוקות המרכזיות ביותר בארכיאולוגיה הארץ ישראלית, שאלת הממלכה המאוחדת. האם באמת התקיימה ממלכה מפוארת בימי דוד ושלמה שחיברה את כל שבטי ישראל והבירה שלה הייתה ירושלים, כמו שהתנ"ך מספר? במפגש הראשון אנחנו נפגוש את פרופסור זאב הרצוג מאוניברסיטת תל אביב. המפגש הזה יתקיים ביום שלישי, ה-6 באפריל, בשעה 5 אחרי הצהריים. בינתיים, חג שמח ולהתראות.